כאן על תל קשיש שמחוץ לקריית טבעון שבעמק יזרעאל. מתחתיי נחל קישון ומאחוריי רכס הכרמל. והפרק הזה אנחנו נדבר על אליהו הנביא. אז בואו נעלה למוחרקה. המוחרקה, אחת הפסגות שנמצאות על רכס הכרמל. הרכס עובר בין חיפה לצפון השומרון ואורכו 39 קילומטר. הוא נמצא כ-500 מטר מעל פני הים. התחנה הראשונה שלנו להיום היא הכנסייה שנמצאת שם, הכנסייה הכרמליטית. אולי נתחיל עם שם המקום, המוחרקה. המשמעות המילולית של המילה זה מקום השריפה, והשם כמובן ניתן בגלל הסיפור התנ"כי. גם הפסל של הגיבור שלנו נמצא כאן. במלכים א', פרק י"ח, כתוב על תקופת אחאב. המצב בארץ לא היה טוב. נביאי אלוהים נרדפו ורבים מהעם עבדו את הבעל והאשרה. ובזמן הזה אליהו הנביא מקבץ את כל העם ממש פה על הר הכרמל, ויש האומרים על הגבעה הזאת בדיוק. אז בואו נקרא בפסוק 21. כתוב, ויגש אליהו אל כל העם ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אם אדוני האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו. ולא ענו העם אותו דבר. במילים אחרות, הגיע הזמן לבחור. אי אפשר לעבוד את הבעל ואת אלוהים יחד. ואפילו ישוע, במתי פרק ו', אומר מילים מאוד דומות. הוא אומר, אין איש יכול לעבוד שני אדונים, שכן או ישנא אחד ויאהב את השני, או יהיה מסור לאחד ויזלזל בשני. זאת בעצם השאלה הגדולה והאמיתית שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. אחרי מי אנחנו הולכים? האם גם עלינו אפשר להגיד שאנחנו פוסחים על שני הסעיפים? האם גם עלינו אפשר להגיד שאנחנו לא פה ולא שם? בשביל להוכיח להם שאדוני הוא האלוהים, אליהו מזמין את נביא הבעל למבחן. כל אחד הולך להכין מזבח, להניח קורבן, לא להעביר אש, ולהתפלל לאלוהיו. האלוהים שיפיל אש מהשמיים הוא האלוהים. ואם כבר אנחנו בכרמל, איך אפשר בלי להגיע לדליית אל כרמל? ואם מגיעים לדליית אל כרמל, איך אפשר בלי איזה כנף טוב? את הסיפור הזה כולנו מכירים. נביא הבעל מתפללים, אבל לא קורה כלום. אליהו מפסיק אותם ומתפלל, ענני אדוני, וידעו כל העם הזה כי אתה אדוני אלוהים. אחרי התפילה הזאת נופלת אש מהשמיים, בני ישראל נופלים על פניהם ואומרים, אדוני הוא האלוהים. אלוהים מראה לכל העם שהוא אלוהים חי, שולט וגדול. הוא עושה את זה דרך אליהו אחד, שהיה מספיק אמונה לציית לו, להתפלל מול כל העם ולחכות לאש מהשמיים. אז בפעם הבאה, כשתטיילו בכרמל, תזכרו את מה שאליהו אמר, אם אדוני האלוהים, לכו אחריו. וכל זה קרה ממש פה. ועכשיו לחידת הפרק. מי היה המחליף של אליהו? כתבו לנו בתגובות. נתראה בפעם הבאה.